Le sac à la croix à battre. On est un pays, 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 on est un des petits oignons, des confitures et des œufs durs, des cornichons, des cornichons et des biscuits, des macarons, un tire-bouchon, des petits beurres. Tahir, התחלנו פה אצל הצוות המקסים הזה. וצוות מספר אחד, והצחיקו אותנו ועשו לנו שמח לכל המשפחה. חזרנו אחרי כל הטיול הזה כדי לראות אתכם שוב עם הבת שלנו. הגרסון, תגידי הגרסון. הגרסון עם האלה, פה ואופרה וכל זה, זה משהו משהו. והגשימו לנו חלומות ואנחנו בעננים.